שלום רב לכם. יסמין פורת היא ניצולה של הנובה, אבל היא לא רק ניצולה של הנובה. היא ניצולה של הבית, אולי הבית המפורסם ביותר במלחמת חרבות ברזל ב7 באוקטובר, הבית של פסי בקיבוץ בארי. והרבה פעמים אנחנו מנסים להבין ולחשוב איך הגורל מתעתע בנו. היא נמצאת איתנו עכשיו, אנחנו נשמע את הסיפור שלה. אנחנו נחזור לנובה, נחזור לבית של פסי, ונשמע מה קורה איתה היום, כמעט שנה וחצי אחרי האירועים כל כך קשים האלה. שלום רב יסמין. שלום גבי. צריך לומר שאת מקיבוץ כברי, נכון? ואת מוצאת את עצמך עם בן זוגך, טל, צריך להגיד זכרו לברכה, הוא נרצח בבית של פסי בארי. את מוצאת את עצמך ב7 באוקטובר במסיבת טבע בחניון רעים, והייתי שם כבר לא מעט פעמים, באמת מקום מקסים. אז אני קודם כל אגיד שאני וטל, אנחנו אוהבי מוזיקה טרנס, ואנחנו מעריצים את המוזיקה. זה אומר שאנחנו מכירים הרבה אומנים, עוקבים אחרי המוזיקה, ובעצם התחביב המועדף עלינו זה לצאת למסיבות טבע, שהמוזיקה שמושמע שם זה מוזיקה טרנס, יש המון סוגי ז'אנרים של מוזיקות. הפקת הנובה קיימת 2.5 בערך לפני ה7 באוקטובר. כשאני בוחרת לצאת למסיבה, חלק ממה שחשוב לי בדרך כלל שההפקה תהיה טובה, זה אומר שהם מביאים אמנים מעניינים שאני אוהבת, שהסאונד הוא טוב, ושההפקה היא טובה, זאת אומרת שיש תפאורה, שיש תנאים טובים בתוך ההפקה, והנובה מתגעת עצמה מההתחלה, אני יוצאת להרבה הפקות, לא רק לנובה, מההתחלה כהפקה מאוד רצינית וטובה. הם עשו 2 מסיבות, אחת ב9 בראש השנה ואחת ב7 באוקטובר, ואני וטל מההתחלה שהם פרסמו את המסיבות, הבנו שזה ההפקה שאנחנו רוצים ללכת אליה בחגים, בעיקר בגלל האמנים שהגיעו. ב7 באוקטובר, למי שלא יודע, הגיעו המון אמנים מחול שלא היו הרבה שנים בארץ, וגם לא היו בכלל, חלקם צעירים שלא היו בכלל, והרבה שלא היו בארץ בגלל הקורונה, ומבחינתנו, האנשים שאוהבים את המוזיקה ואת הז'אנר, רק חיכינו למסיבה הזאת, והמון אנשים בגילי, שאנחנו שנות ה-40, הגיעו למסיבה הזאת בגלל האמנים שהגיעו. פעם חשבתי שמסיבות טרנס ומסיבות טבע, יסמין פורת, הן מסיבות נוגעות לצעירים בני 18-25, אבל התברר לי, ולמדתי את זה מהסיפור של הנובה, שאלו מסיבות שמגיעים לשם גם אנשים בני 60 ו-70 אפילו. ממש ככה, זה בעצם מוזיקת הטרנס התחילה בשנות ה-90, בעצם הדור שלי, שאני בת 45 היום, אנחנו בעצם התחלנו את המוזיקה הזאת כמו כל מוזיקה התפתחה, ובהחלט יש חתך מאוד גדול של אנשים בני 30, 40, 50, 60 ומעלה, שיוצאים כל שבוע, כל שבוע במסיבה. ונציין שמתוך 10 מסיבות נובה, אתם השתתפתם ב7 מסיבות, את עצמך כמובן, השתתפת ב7 מסיבות, והמסיבה בחניון רעים היא המסיבה האחרונה. נכון. אז אני חייבת להגיד שידענו כל הזמן שהמסיבה של ראש השנה תהיה בצפון, והמסיבה של ה7 באוקטובר תהיה בדרום. רוב המסיבות שעושים בדרום, בדרך כלל הם במדבר, שבאותו יום שהתחלנו לנסוע לכיוון הדרום, אני הייתי בטוחה שאנחנו עושים למדבר. אזור עין גדי, ים המלח כזה? כן, חן גמליה, נוקדים, כל הזמן עושים לנו הרבה מסיבות שמה. אני חייבת להגיד שקיבלנו את הלוקיישן ביום שישי בערב, לחצנו פשוט על הלוקיישן של הווייז, ובכלל לא הסתכלנו לאן אנחנו נוסעים, כי המטרה שלנו זה להגיע למסיבה, מבחינתי זה לא משנה, היא בעוטף או היא במדבר, ואפילו בכלל לא היינו מודעים לאן אנחנו נוסעים. אני זוכרת שממש 20 דקות, שהווייז מראה שנשאר עוד 20 דקות לקראת ההגעה למסיבה, אני מתחילה לראות שהאזור מוכר לי. אחותי הבכורה חיה בקיבוץ מפלסים, אני חושבת כבר 10 או 15 שנים. שזה בערך 10 דקות, 15 דקות ואני מזהה שאנחנו פתאום ליד מפלסים, ואני זוכרת שאני ממש שולחת לה הודעת וואטסאפ, הכל כמובן, יש לי את זה בהודעות, אני שולחת לה בשעה 12:20, חצות ו-20, אחותי איזה קטע, אני וטל במסיבה 10 דקות ממכם, כי ככל שאנחנו מתקרבים, אני ממש כבר עוברת את הקיבוץ, ואני רואה שנשאר 10 דקות, ואני אומרת לה, ומחר ב4 שהיא תסתיים, נבוא להגיד לכם שלום, נשתה אצלכם קפה. היא לא שומעת את ההודעה. אני מספרת את זה תמיד גם בהרצאות שלי, כי אני רוצה שתבין שאני מבינה איפה אני נמצאת, אני בעוטף עזה, וזה לא מפחיד אותי, ואני מרגישה מוגנת,
כי אחותי חיה שם המון שנים, אז אני אמנם ילדת קטיושות מהגליל המערבי, ואף פעם לא הייתי במטח קסאמים, אבל דרך אחותי ודרך התקשורת אני לגמרי מבינה איפה אני, וזה בכלל לא מעורר אצלי שום חשש או פחד. אני רק יודעת שאני קרובה לאחותי ומחר אני אוכל... כלומר שגם אם מלכתחילה היית יודעת שאתם הולכים למסיבת הנובה בעוטף עזה, את לא היית מתרגשת יותר למידה. לא, אחותי חיה שם חודשיים לפני חגגנו לאחיין שלי בר מצווה שם והייתי עם הילדים שלי שם. זאת אומרת, זה אזור שאני מכירה טוב ואני מרגישה בטוחה. אני מיד רוצה לקחת אותך ל-6:29 בבוקר, בשבת בבוקר, 7 באוקטובר, אבל לפני כן, אחד המחדלים הנוראים ביותר היה ללא ספק האירוע של מסיבת הנובה, מפני שהרי ברור לנו שאם היה צל צילו, לא ידיעה ברורה, צל צילו של מידע, צל צילה של אינדיקציה שעומדת להיות התקפה, הרי לא היו מקבלים אישורים, ואנחנו מכירים את כל האישורים של הצבא והמשטרה וכו'. זה חלק ממה שמכעיס אותי, כי אני יודע, גם לפני 7 באוקטובר, חלק מהסיבות שאנחנו לא יודעים איפה נמצאים מסיבות, כי אנחנו קהילה שנרדפת על ידי משטרת ישראל. זה אומר שכמעט כל מסיבה, לפני 7 באוקטובר, כמעט כל מסיבה שאני מגיעה אליה, נסגרת על ידי המשטרה, מכל מיני סיבות. אני תמיד הייתי אומרת לשוטרים שבאים לסגור את המסיבות, משטרת ישראל, מה אתם עושים פה? יש כל כך הרבה פשע במדינת ישראל, שאיך אתם מעיזים לבזבז את המשכורות, שבגדול אני, משלם המיסים, משלם לכם, ובמקום לעשות את העבודה שלכם, ודווקא ביום שהם באמת היו צריכים להיות ולסגור את המסיבה, הם לא היו שם, אנחנו כבר יודעים את התוצאות, וזה עד היום אני לא מעכלת את זה. מתו לי למעלה, חוץ מטל, מעלה מ-40 אנשים שהכרתי טוב, שהיו חלק ממרקם האנושי של חיי בשנים האחרונות, והם לא קיימים יותר. 40 אנשים, חברים שהכרת, חברים שלך שנרצחו בנובה. נכון, חוץ מטל. חוץ מטל, שעוד מעט נספר גם את הסיפור שלו. ב-6:29 את וטל מבינים שמשהו קורה. נכון, ב-6:29, למזלנו, לא למזלנו, היינו ממש באוטו, קיבלנו כמה דקות לפני להתרענן קצת באוטו, ממש עמדנו לחזור לרחבה, ואיך שאנחנו ממש... רגע, תארי לי... אוקיי, אני אתאר קצת איך זה נראה. זה מתחם מאוד גדול. מתחם גדול, אני מכיר אותו כמובן, יש את המקולות הצהובות מצד אחד, את הבר האקטיבי מצד שני. נכון, והמתחם הוא סגור בבד כזה, וכמובן יש מאבטחים וכאלה. יש רק מקום אחד שנכנסים ממנו, מקום אחד שיוצאים ממנו, ובחוץ יש את החנייה. זאת אומרת, כמה דקות, אני חושבת ב-6:15 או ב-6:10 החלטנו ללכת לאוטו להתרענן, ממש בצורה רנדומלית, אני קצת התעייפתי. רוקדים כל הלילה. כן, רקדנו כל הלילה, ב-7 היה אמור לעלות די-ג'יי שמבחינתי נורא חיכיתי לו, ונורא רציתי כבר להגיע לסט שלו שאני רעננה, פגשתי איתה, הלכנו לאוטו, ישבנו באוטו, והאוטו זה 10 דקות הליכה בערך, וממש בדקה שיצאנו מהמכונית וסגרנו את הדלתות ורצינו לחזור לכיוון הרחבה, השמיים התמלאו בקסאמים, השעה הייתה 6:29. אני זוכרת שאני מסתכלת על השמיים, והמוזיקה עדיין מתנגנת. אני חייבת להגיד שאני לא מפחדת מטילים, ואני זוכרת שאני אומרת לטל, תראה את כיפת ברזל, תראה איזה מטורף. והוא אומר לי, יסמין, בואי נשתתח. הוא ישר התחיל להיות נסער, פתאום הפסיקו את המוזיקה, אני שומעת שוטר שקורא איזה מוזיקה, המסיבה נסגרה, תבין שאנשים לא הבינו את הסיטואציה, וחשבנו שגם המסיבה תחזור עוד 2 דקות. ואז אני זוכרת שאני מסתכלת על החנייה, אני רואה שיש אלפים של מכוניות, אני מבינה עניין, אני אומרת לו, אנחנו חייבים לצאת. אם אנחנו לא יוצאים מפה עכשיו, אני לא מפחד מטילים, אבל לא בא לי להיות בפקק תנועה. היו בנובה תוך כדי הלילה ולקראת הבוקר, בין 3,000, אולי אפילו 4,000 איש, ומכוניות בוודאי חונות שם, כל אחד חונה איפה שבא לו. לא, החניה הייתה מסודרת, יש מאבטחים שמסדרים את זה, ועדיין הייתה בעיה מאוד מאוד קשה לצאת אחר כך ל-2-3. אז אני למזלי, בגלל שאנחנו יוצאים ממש ב-6:32 לצורך העניין, רק משום שנכחנו ליד האוטו. אני ישר הבנתי שהולך להיות פקק תנועה. אם 2,000 אנשים יוצאים בבת אחת, או 3,000 או 4,000, אפילו לא הבנתי את הסדר גודל של המסיבה, לא ידעתי שזה הסדר גודל. הייתה המסיבה נראה לי הכי גדולה שהנובה עשתה עד אותו יום, ובכל מקרה, רק משום שנכחנו ליד האוטו, ואני מבינה את הסיטואציה, אני ממש צריכה לשכנע אותו לצאת מהמקום, הוא בהתחלה התנגד. אמרתי לו, טל, אני לא רוצה להיות פה בפקק תנועה עם כזה מטח טילים. אנחנו בעצם מתחילים לצאת מהנובה, נהיה בין 10 רכבים הראשונים שעוזבים את החניה, רק משום שהיינו שם. וטל נוהג, והוא נהג מאוד מיומן,
אתם עולים על 232, אתם עדיין לא יודעים שיש... לא יודעים שום דבר, אנחנו רקטות באוויר והן מתחילות ליפול לידינו, וטל שהוא נהג מיומן, הוא לא מצליח לנהוג, הוא ככה, יסמין, כי זה הכל מעלינו וזה נופל לידינו, והוא אומר לי, אני לא מצליח לנהוג ככה, וגם אני לא הייתי במצב של נהיגה. ואנחנו מתחילים להתקרב לבארי, שזה 5 דקות בסך הכל נסיעה. נכון. והוא מתחיל לזהות המיגונית הציבורית בצד. עוברים את קיבוץ אלומים שם, שגם הוא נפגע קשה. נכון, אבל תחשוב שהשעה 6:35, מבחינתנו זה רק כמה בשמיים, והכל נופל לידינו, והוא ממש אומר לי, יסמין, אני לא מצליח לנהוג, אני רוצה לעצור, לתפוס מחסה. אנחנו מנהלים ממש ויכוח קצר, והוא עוצר. באיזה שעה אתם מגיעים לבארי? אנחנו שוהים במיגונית הזאת, זה ב-6:35 בערך הגענו אליה. במיגונית בכניסה לקיבוץ בארי? מול קיבוץ בארי. שוהים ב-20 דקות שלאט לאט מגיעים עוד ועוד אנשים, כולם מהמסיבה, אנחנו מתחילים לנהל שיחות חולין ממש כמו איתך, מה קורה, כולם הבינו שזה מתח לא שגרתי, כולנו לא היינו מהאזור, ואני זוכרת ממש שיחות חולין, אני זוכרת שאני אומרת לאנשים, מה אנחנו עושים פה, בוא נלך מפה, תראו איזה מתח מטורף. ואחרי 20 דקות ששהינו שם פתאום, אנחנו מתחילים לשמוע יריות של רובה. אני זוכרת שאני לא הבנתי את הסיטואציה, אני רק שומעת פתאום שאנשים צועקים, יש פה מחבלים, כולם לעוף מפה, מספיקה לקרוא לטל, כי פה ממש, אנחנו נכנסים לאוטו, מתחילים לנסוע, ואני רואה 2 מחבלים יורים ככה לכל עבר. את מוציאה את הראש מהמיגונית? לא, אנחנו כבר באוטו, המיגונית היא פה, אני מספיקה לשמוע יריות ומישהו צועק, תבין, הכל נורא קטן, האוטו שלי פה, אני מספיקה לקרוא לטל, הוא בא, אנחנו מתחילים לנסוע, אנחנו שומעים את היריות ועוד לא רואים מה שאנחנו שומעים. וכשאנחנו מתחילים ממש לנסוע, לברוח כאילו מהמיגונית, אני מסתכלת אחורה ואני רואה 2 מחבלים רגלית, פשוט יורים לכל עבר. אני זוכרת שאם אתה שואל אותי מה קורה באותם רגעים, אנחנו בפאניקה מטורפת, טל אומר לי, יסמין, מה ראינו עכשיו? אני אומרת לו, טל, אנחנו בפיגוע טרור, אנחנו בפיגוע, טל. הרי מה היה בשנים האחרונות? איזה 2 מחבלים שהגיעו לתחנת אוטובוס נידחת, אני חושבת שנקלעתי לפיגוע, שזה כשלעצמו משהו מטורף. נכון. אני מנותקת לחלוטין ממה שקורה, אנחנו לא מחזיקים את הטלפון ביד, אנחנו מתחילים לנסוע, 400 מטרים אולי, כביש 232, ופתאום כל המכוניות לפנינו מתחילים לעשות פרסה בלחץ. אתה יודע, הכביש היה צר, היה צריך ממש לעצור. כביש 232 הוא כביש... נורא צר, אנשים ממש, נכון, אנשים ממש עצרו את עצמם וסידרו את עצמם כדי לעשות פרסה, ועושים תנועות נורא מפחידות עם הידיים. הוא אומר לי, מה הם עושים? למה הם עושים את זה? אז אני אומרת לו, אולי יש שם גם 2 מחבלים. היום אני יכולה להגיד לך שהיה שם טנדר כבר שירה. טנדר טויוטה של מחבלים על 232. מצפון לבארי נמחיש את העניין, שיורה על אנשים, ואז אנשים עושים פרסה, ובעצם אני חוזרת עכשיו, לכיוון ואז בארי, חניון רעים. עכשיו מימיננו, ואני קיבוצניקית מכברי, ובדיוק דיברנו על בארי כמה ימים לפני שזה גם אישיו, ואנחנו מקבלים בהחלטה של שנייה, לנסוע לקיבוץ, לקבל שם הגנה. שאלה. כן. אני פשוט ביקרתי בעוטף כבר כל כך הרבה פעמים, ואני אפילו מדריך שם. אז אני תמיד חושב לעצמי, מה עבר לאותם אלפי אנשים שמתחילים לברוח מחניון רעים? יש אלה שבורחים מזרח על הפרדסים לשדות לכיוון נתיבות, שהם ניצלו. אלה שרצים לכיוון רעים, שכמובן נרצחו. אלה שרצים לכיוון אלומים ולכיוון בארי, גם הם בעצם נרצחו. אני חושבת שזה היה מאוד רנדומלי, כל אחד איפה שזה תפס אותו. לחלוטין רנדומלי. ואומרת לך, גם היום בתור קיבוצניקית, קיבוץ מבחינתי זה בית. שאני רואה, כל הקיבוצים דומים אחד לשני. שאני רואה קיבוץ, אני מרגישה בבית, וזה היה כמו מובן מאליו, שאם אני עכשיו ראיתי 2 מחבלים על הכביש, ואני יודעת שבקיבוצים יש כיתת כוננות, ויש מיגוניות, ויש מקלטים, ויש קהילה, המקום הכי בטוח לי זה הקיבוץ. את נכנסת לבארי, השער פתוח? אנחנו בדיוק מצליחים לראות שהשער נפתח מרחוק, טל נותן גז ואנחנו מספיקים להיכנס לשער. השער נפתח מרחוק, זה המחבלים פתחו אותו. זהו, אני לא יודעת. היום את יודעת. היום אני יודעת, אני לא בדיוק יודעת, אני יודעת שנכנסתי בערך 5 דקות אחרי החדירה של המחבלים, שהרבש"ץ כבר היה מוטל מת בזה, והיו שם עוד אנשים, ישראלים שברחו כמונו. מה שמדהים היום לדעת זה שכאילו אם אתה מסתכל ברחפן, המחבלים כבר הספיקו להיכנס לתוך הקיבוץ, ואני וטל כאילו רודפים אחריהם, כמובן בלי לדעת, אבל כשאנחנו מגיעים אין הרבה אנשים, יש כמה אנשי כיתת כוננות נורא מבועלים, שאנחנו עוצרים ליד אחד מהם, והוא לא מבין, הוא ממש לא היה לו סבלנות אלינו, והוא לא מבין את הסיטואציה, ואנחנו אומרים לו, בבקשה, אנחנו צריכים עזרה, היו מחבלים על הכביש, ואתם צריכים להבין, צבע אדום, וקסמים נופלים בכל הקיבוץ. ונופלים לידך קסמים, זה כאילו, אנשים צריכים להבין את זה. מתח קסמים מטורף. אנחנו בעצם מבקשים עזרה
מהמתח קסאמים, ואנחנו כאילו ראינו את השני מחבלים, אתה יודע, אני אמרתי לעצמי, יש פה משטרה בצבא, הנה אנשי כיתת כוננות כבר רצים, התפסו אותם, ינטרלו אותם, וזה לא כל כך הדאיג אותי, כמו שרצינו מחסה. והוא באמת מראה לנו על איזו מיגונית ציבורית שאני יודעת להגיד לך היום שליד דפוס בארי, 300 מטר אולי מהשעה. זה די בכניסה של הקיבוץ. נכון, ואני וטל נכנסים לשם, ואנחנו ממש עוצרים את האוטו מול הפתח. פה המיגונית, אנחנו עוצרים פה. אתה יודע שאני מספרת את זה בהרצאה שלי, שמרוב תמימות שנכנסנו, המיגונית הייתה כל כך מורבקת, שאי אפשר היה לשבת שם, שעוד יצאתי לאוטו והבאתי מחצלת ופרסתי לנו, והשעה אולי 7:10, ואני זוכרת שאני מושיבה את טל שם, ואני אומרת לו, תירגע, הכל בסדר, אנחנו בקיבוץ בארי, יש פה כיתת כוננות, הצבא עוד רגע יגיע, תראה, יש לנו עכשיו גם מיגונית פרטית. הצבא עוד רגע יגיע, המשפט הזה שאתה שומע אותו, ואני לא הצלחתי עד היום להקל את המשפט כמעט המרכזי, המשפט המשמעותי ביותר. אם אתה תדע כמה שאמרנו את זה באותו יום, היום זה נשמע כאילו, באותו יום, או תכף אני אגיע לזה. בכל מקרה, אני אמשיך כדי שאנחנו נגיע לתכלס, כי הסיפור שלי כל כך ארוך. אנחנו שוהים במיגונות הזאת 10 דקות, והשעה אולי 7:10, ואז אנחנו מתחילים לשמוע שאנשים צועקים ורצים מכל עבר. אנחנו יוצאים החוצה לפתח ומזהים את אנשי כיתת הכוננות, שאחד מהם זה שהדריך אותנו לבוא לשם. ואנחנו אומרים לו, היי, מה קורה? ואני לא אשכח בחיים, אנחנו פתאום מסתובב אלינו ונעמד, הוא היה בשוק לראות אותנו, נראה לי שהוא לא זכר אותנו, כי מבחינתו אנחנו אנשים זרים שמפריעים באמצע. כן. והוא ממש אמר לנו במילים האלה, תעופו מפה, יש חדירת מחבלים והמשיך לרוץ. אז אני חייבת להגיד לך שבתודעה שלי מה שאני עובר לי בראש, שכנראה שני המחבלים שראיתי על הכביש, איכשהו חדרו לקיבוץ, אני חייבת להגיד שהסטרס שלי עולה, אבל אני עדיין אומרת, הכל בסדר, זה כולה שני מחבלים, הנה הכיתת כוננות רצים אליהם. אני וטל נכנסים מהר לתוך האוטו ומתחילים לנסוע לשער, והוא נעול בין שם אף אחד, ואז אנחנו עושים פרסה ומתחילים לדור לכיוון הקיבוץ, שכל הקיבוץ, צבע אדום, בום, בום, בתים נשרפים. אני זוכרת שהוא אומר לי, למה בתים נשרפים? אז אמרתי לו, תשמע, יכול להיות שאחד הרקטות לא יראו אותם, ממש שיחות שהיום הן מצמררות אותי. אני זוכרת שאנחנו רואים את הרב שץ, שהיום אני יודעת שהוא הרב שץ, הוא שכב על הרצפה, וטל אומר לי, אנחנו רואים אותו במראה של האוטו, הוא אומר לי, יסמין, הבן אדם הזה מת, ואני אומרת לו, למה אתה חושב? אני כל הזמן הייתי נורא אופטימית, והוא כל הזמן כאילו ראה את המציאות, ואני אומרת לו, תירגע, כי בדיוק ראינו שרצים לטפל בו. אמרת לו, תירגע, למה אתה חושב שהוא מת? כנראה אחד הרסיסים פגע בו. בכל מקרה, אני לא כל כך הבנתי את הסיטואציה, אנחנו מתחילים לדור לתוך הקיבוץ, המצב נורא מלחיץ, אנחנו שומעים גם יריות, ואנחנו חושבים שזה השני מחבלים האלה כביכול, וזהו, אז אנחנו עוצרים את האוטו באיזה חניה ציבורית, פורקים, אתה יודע שהיום אני יודעת מה החקירות של המשטרה, שמצאו את האוטו שלנו מונע עם הדלתות פתוחות, ממש ברחנו מהאוטו. אגב, האוטו נמצא היום באתר תקומה? כן, אני לא מצאתי אותו שם, אבל לא אמור להיות שם. אני אחפש אותו, איזה אוטו? אני אשלח לך, יש לי את הכל. כן, בסדר. זהו, אנחנו בורחים מתחילים לזהות שכונת מגורים, אני ישר מזהה שזה שכונת מגורים של אנשים מבוגרים, אני מזהה קלנועית ליד כל בית, ואני רואה את העיצוב של הבתים. אנחנו מתחילים לדפוק בדלתות, לא עונים לנו, ואז בבית השלישי אני ממש רואה שיש אורות בזכוכיות, ואני דופקת ככה בעדינות, צועקת, הצילו, ומישהו פותח את הדלת. זה עדי דגן. אני רואה שהוא רק עכשיו התעורר משנה, אני רואה לפי הפנים שלו, הוא לובש בוקסר, ואני אומרת לו ככה, הוא פותח לנו, ואני אומרת לו, שלום, אני יסמין וטל, אנחנו מקיבוץ כברי. זה הבית של עדי והדס דגן. כן. בבקשה תעזרו לנו. ואת והדס היחידות שזה הזיה, אתה יודע, בבוקר לא הכרנו אותם, הם היו אנשים זרים לנו, אנחנו בעצם נכנסים אליהם, הם בהמומים לראות אותנו, אומרים לנו, מי אתם? מה אתם עושים פה? אתה יודע, באנו אחרי מסיבה, אנחנו ככה בלבוש כזה, והם רק התעוררו משנה, והם מושיבים אותנו בסלון ביתם, ואני ועדי הולכים להכין קפה, והדס יושבת עם טל בסלון ומרגיעה אותו, ואומרת לו, תירגע, אנחנו אנשי העוטף, אנחנו מייסדי בארי, עוד מעט הצבא והמשטרה השתלטו על המצב, הכל בסדר, עוד מעט ניקח אותך גם לממ"ד, ואנחנו ממש יושבים איתם בסלון ביתם, ומדברים, מכירים אחד השני. מה קורה? איך אתם מוצאים את עצמכם בבית של פסי? בשעה 8 אנחנו, הדס קוראת שהרבה הודעות של אנשים שטוענים שפורצים אליהם לבית ושצריך להיכנס לממ"ד, ובשלב הזה אנחנו נכנסים לממ"ד, ארבעתנו, ואני חייבת להגיד לך שכמו שאמרת, אני וטל, שאנחנו לא כל כך מכירים, אנחנו כל הזמן אומרים להם, איפה הצבא? הצבא כבר פה, הצבא בדרך, ואומרים לנו, תירגעו, כולם כבר התקשרו לצבא למשטרה. אבל בזמן הזה, ובמשך שעות ארוכות, שזה באחד השעה 2, אני אנסה לתמצת את זה,
אנחנו מתחילים להיחשף כמו כל מדינת ישראל, גם רואים חדשות בטלוויזיה, גם הם מקריאים אחד לשני הודעות מקיבוץ בארי מהקבוצות, אנחנו ממש שומעים שיחות שהיום זה מדהים שאני כבר מכירה את כל האנשים האלה, אבל אז הם היו זרים לי לחלוטין. אני ממש שומעת את הדס מקריאה לעדי הודעות. עדי, אתה שומע, ויויאן אומרת שיש אצלה ערבים בבית, והיא נורא מפחד, תשלח אליה מישהו, והוא מתקשר, תלכו לבית של ויויאן, אני שומעת קולות בערבית, ואחרי 5 דקות ויויאן יותר לא עונה בוואטסאפ, ועוד אחד ועוד אחד, ואנחנו אומרים להם, מה, פורצים לכם לבתים בקיבוץ? באמת, לא האמנו שהדבר הזה קורה. אני זוכרת ובזמן הזה אני גם מתחילה להוציא את הטלפון שלי האישי, ואני רואה בקבוצות של קהילת הטרנס, אנשים, חבר שלי נהדר, זאת ירו עליה והיא בבית חולים, מישהו פגש את זה, ואני רואה שאנשים מתחילים להיעלם, אנשים זועקים לעזרה, ואני לא מבינה, אני אומרת לטל, איך זה יכול להיות? מה זאת אומרת, איך? זהו, ב2 בערך בצהריים הדס פונה אלינו ומתחילה לקרוא עוד הודעות, בשלב הזה כבר עדי הפך להיות אפאתי לחלוטין וכבר לא ענה לה יותר, הוא רק ניגש לשבת קרוב ליד הדלת והתחיל להחזיק את הילד, את הדלת, את הידית. היא אומרת לנו במילים האלה, טל ויסמין, אני רוצה שתהיו רגועים ושקטים, לפי השכנים שעכשיו מתלוננים, זועקים לעזרה, הם אצל הבית של השכן הצמוד, הם כנראה עוד רגע פורצים לפה ואנחנו רוצים שהם יחשבו שאנחנו לא בבית, בבקשה תהיו בשקט ושתלכו הודעות פרידה. זה מה שהיא אומרת לנו. אנחנו ברגעים האלה ממש מתכוננים לגרוע מכל. אני חייבת להגיד לך שגם שאתה מתכונן לזה, אתה עדיין לא מבין מה זה. ואתם שולחים הודעות פרידה. כן, אני וטל נכנסים לתוך הארון בגדים שהיה שם, והדס ממש סוגרת עלינו את הדלת, והיא ועדי מתיישבים על הידית, ודקה אחרי, אני עם הטלפון בין הרגליים, בתוך הארון ככה יושבת, מעכשיו כל מה שאני מספרת לך הוא משמיעה בלבד, אני לא רואה שום דבר, פתאום אני זוכרת שאני שומעת שכל הבית מתנפץ, זכוכיות, צעקות, יריות בתוך הבית. אללהו אכבר, אנשים צורכים וצועקים וצוחקים, מחטטים בהכל. אתה שומע שיש המון אנשים בבית. אני חייבת להגיד לך שזה רגעי מה שבחיים לא חוויתי בחיי. אני הייתי בטוחה שאני עומדת לקבל התקף לב. אני זוכרת שלא הצלחתי לנשום מרוב פאניקה. ולא עוברת 2 דקות ועל הדלת של הממ"ד, יפתח אלבה, בדפיקות, ביריות. אני זוכרת שאני ממש שומעת מלחמה על הידית, אני ממש שומעת את עדי נאבק בהם, והם לא מצליחים לפתוח. ועל החלון, אני שומעת גם שיש המון אנשים בבית, לא 1, 2, 3, המון אנשים בבית. במשך 50 דקות הם פשוט יורים ודופקים וצועקים לתוך הדלת. אני זוכרת שבאיזשהו שלב הם גם התחילו ממש לדבר אליהם, ממש דיברו, מישהו שם דיבר במבטא ערבית, אבל עברית, הוא אומר להם במילים האלה, הדס ועדי דגן, אתם סקנים, צאו החוצה, אנחנו לא נהרוג אתכם, אנחנו רק רוצים לצלם אתכם, צאו החוצה, הדס ועדי דגן, במילים האלה, מה שיודעים את השמות ואת השם משפחה, אחרי זה בא אליהם השכן שלהם, הדס ועדי דגן, זה השכן שלכם ינאי, בבקשה תצאו, הם לא הורגים אותנו. אחרי כמה שכנועים מנטליים כאלה, פתאום שמענו שיש איזה שקט, אני יכולה להגיד לך ברמה אישית שהייתי בטוחה, אנחנו כבר 50 דקות שם. בזמן הזה, אני חייבת להגיד לך שכל החיים שלי עוברים לי בראש. אני מחליטה בלב כבד לשלוח לשתי הבנות שלי הודעות פרידה. כותבת להם בנוסח דומה, רוני ונוגה, אני אוהבת אתכם, אנחנו ליד מחבלים, ולא עוזרים לנו. אם אני אמות, חשוב לי שתהיו ביחד, תמיד שלישייה. תמסרו גם לאלון שאני אוהבת אותו, וזהו, ואני זוכרת שאני משאירה את הטלפון בין הרגליים, ואז אני שומעת פיצוץ מאוד גדול. הייתי בטוחה שאני מתה ברגעים האלה, הם פוצצו שמו, היום אני יודעת להגיד לך, מטען חבלה. כן. אני זוכרת שאחרי הפיצוץ היה פתאום שקט, והרגשתי בתוך הארון שנכנס עשן סמיך, ואז אני מתחילה לשמוע את עדי צועק, הדס, אני לא שומע כלום, אני לא שומע כלום, והיא אומרת לו, עדי, מסתכלים עליי, ואז אני שומעת שהרבה אנשים בחדר, אני שומעת אותה מתחננת על נפשה, אני מרגישה שהם לידי כי אני פה בתוך הארון, חייבת להגיד לך שהיה לי שביב של תקווה שהם עוזבים את החדר, אבל אז הם פותחים את הארון, מכוונים אליי ככה קלאץ' לתוך הקרוש, מוציאים אותי מתוך הארון, שולפים אותי החוצה. וזהו, ואז אני זוכרת שאני מסתכלת סביב, ואני רואה לפחות 10 מחבלים. אני חייבת להגיד לך שהייתי בהלם מוחלט, שמכוונים עליי קלאץ' וצועקים עליי בערבית. ומעבירים אותך לבית של פסי. ומעבירים אותי לבית של פסי. בבית של פסי היו כ-40 מחבלים, היו כ-15 בני ערובה, בהם 2 הילדים, נכון? נכון, ליאל וינאי חצרוני. אנחנו יושבים בהתחלה בפינת אוכל, שנמצאת בתוך הבית של פסי. כמה שעות היה האירוע?
עד שברק חירם נותן הנחיה לפוצץ את הבית. תשמע, אני והדס ועדי וטל האחרונים שנחטפנו לתוך הבית, אנחנו בערך הגענו לבית ב2:50, אני חושבת שהאחרים הגיעו קצת קודם, בשעה האחרונה. ומכאן כמה שעות? ומכאן אני ניצלת ב5, אבל האירוע נמשך עד 8:30 בערב, בעצם מ3 עד 8:30 בערב, שכבר ב8:30 בערב כולם מתים. אני כמובן לא מודעת לזה, אבל... כשטל נרצח בעצם מיריות של המחבלים, הוא היה בחוץ או שהוא היה... הוא היה בחוץ. הוא היה בחוץ. היו כמה בני ערובה בחוץ במרפסת. היו 6 בני ערובה בחוץ, בגינה, לא במרפסת. במרפסת היו כולם. באיזשהו שלב, היום אני יכולה להגיד לך מה התחקיר, שכבר גם אותי וגם את 6 האחרים החזיקו ביד לקחת אותנו לטנדר, שיקח אותנו לעזה, ובדיוק כוחות המשטרה הגיעו. זה היה הנס שלי לפחות. אתה יודע, זה סוגיה, אתה יודע. סוגיה, כי אתה יודע, משהו נס... להיחטף או להירצח. מה שנס אצלי הוא לא היה נס לאחרים, זה... אני רוצה להתחיל לחתור לסיום הסיפור, ואת מגלה גבורה בלתי רגילה, יסמין פורת, את בעצם בוחר בך, מפקד המחבלים בוחר בך, כדי שתתווכי את המשא ומתן מול אנשי השב"כ, מול צוות של השב"כ, שנמצא לא רחוק משם, צריך לומר, באיזה מגרש חנייה, לא רחוק מחדר האוכל. הבית של פסי הוא לא רחוק מחדר האוכל של בארי. אז האמת שצריך לחדד את זה, כי אני בעצם אנחנו מדברים עם 100, ו100 אמורים לדבר עם כוחות המשטרה או הצבא שנמצאים שם, מה שאנחנו יודעים שהייתה דיסאינפורמציה מאוד... כן. אני רוצה שנשמע קטע קטן מתוך השיחות המוקלטות ביניכם לבין השב"כ. הם לוקחים אותנו ככה או ככה, או בחיים או לא בחיים. כמה אנשים אתם? עוד פעם הם רוצים גם לדבר עם מישהו ערבי. כמה אנשים אתם? אנחנו בערך איזה 50 בני ערובה, והם גם הרבה. אוקיי, חכי, תגידי להם שאני מחפש לו בדובר ערבית. בסדר, תגידי לו שאני מחפש דובר ערבית. רגע, בסדר, הוא מחפש, מחפשים דובר ערבית. מה קורה כשאת עכשיו ניצבת יחד עם אותו חשוב בוחר בך? את רואה את השב"כ, את הכוחות שלנו מצד אחד, ואת עם אותו מחבל שמפשיטים אותו? זה כבר הגעת לסוף, אנחנו בעצם מנהלים שעה שלמה שיחות שאנחנו עדיין רק עם המחבלים, הצבא עוד לא שמה. בשעה הזאת אני מנהלת עם משטרת ישראל, אני חושבת לפחות 5 או 6 שיחות, שאני תמיד פותחת אותם בעברית, ואותו מחבל שעומד לידי ממשיך לדבר איתם בערבית. אני לא מבינה ערבית, אז אני אף פעם לא יודעת מה הוא אומר, אני יודעת מה אני אומרת. בזמן הזה, שואל אותי השוטר, איפה את נמצאת? ואני לא יודעת איפה אני נמצאת. אני שואלת את בני הערובה, איפה אני נמצאת, כי אני לא יודעת איפה אני. אומרים לי פסיקו, הם אומרים לי את הרחוב, ואני נותנת לו את האינפורמציה, והוא לא מבין מה אני אומרת לו. ואני חוזרת על עצמי, ומאייתת לו, והוא לא מבין מה אני אומרת. אחרי שעה בערך, כוחות המשטרה הגיעו, בסביבות השעה 4, בדיוק זה תפס אותי, ואת 6 אחרים בחוץ, כל בני הערובה האחרים עם המחבלים היו בתוך הבית. במרפסת הזאת. לא הבנו את הסיטואציה, פתאום אנחנו רואים שנעמדים כוחות של משטרה וצבא, וישר התחיל ירי. יש שם קטע מטורף של אחת הבנות, היו שם 2 ילדים. הילדה אליאל, כן. שאומרת, יש לי מחר בית ספר, תצילו אותי, יש לי מחר בית ספר. זה מטורף, אתה יודע שהמחבלים בשעה הזאת שלא היה צבא ומשטרה, הם היו משתמשים בי בין היתר, חוץ מלדבר בטלפון, הם היו מוצאים אותי לכביש כמגן אנושי, 3 מחבלים צעירים, ממש מעמידים אותי בכביש, וכאילו הם כל הזמן חושבים שיש שם צבא ומשטרה, ואני אגיד לך את האמת, גם אני הייתי בטוחה שבשיחים יש צבא ומשטרה, ולא היה אף אחד. בזמנים האלה שאני הייתי בחוץ, אז נעשו השיחות האלה, כי אני לא ראיתי את זה. היום אני יודעת לפי הזמנים שכשאני יצאתי לכביש. זהו, ואז מגיעים הצבא והמשטרה. בשנייה התחיל קרב ירי, מטורף שאי אפשר היה לזוז. אני בעצם אחד המחבלים, אותו מחבל לוקח אותי לתוך הבית עצמו, ואני מסתתרת בתוך הבית, עד הרגע שהצבא יורד טילים, שאני חושבת ב4:30 ירו 2 טילי לאו לבית, ואז אני נפגעת מאחד הכדורים, כאילו כדור טועה פוגע בי בירך. המחבל רואה את זה, אני חייבת להגיד לך שבשלב הזה, אתה יודע, אף פעם לא נדע את האמת, אבל אחד מהחוגרי שב"כ אמר לי, את כנראה הצלחת לעורר בו את האנושיות. אני זוכרת שאחרי שאני נפגעת, ופשוט מתחילה לבכות, אתה יודע, במשך 1.5 שעה הייתי בקרב ירי, אבל שזה לא פוגע בך, אז אתה לא מבין את העוצמה.
וכשזה פוגע בך, אז אתה מבין גם איך אתה הולך למות. ואני זוכרת שזה שובר אותי בתוך הסיטואציה, ואותו מחבל רואה את הסיטואציה הזאת, ושולח לי, כי הוא לא יודע לדבר עברית, במבטים, מין מבט שאני יודעת לפרש, של אני אעזור לך, ובאמת כמה דקות אחרי הוא מבקש להיכנע. ומוציא אותי מהתופת הזאת. ורק לסיים את הסיפור הזה, את והוא בעצם, אגב, הוא עדיין עצור? אני חושבת שהוא עצור, כן. היית רוצה לפגוש אותו? כן, יש בי משהו שרוצה לפגוש אותו כדי באמת לדעת את האמת. אתה יודע, כל מה שאני מספרת היום, למה הוא החליט להציל אותי, זה הנחות שלי. יסמין, מה היית אומרת למחבל הזה, שלמעשה הוא הציל אותי. אותך, נכון. בדיוק. קודם כל אני אגיד לו תודה, כי אתה יודע, זה דיסוננס מאוד גדול, גם אנשים קשה להם לשמוע אותי אומרת את זה, כי בסוף היום אני פה מדברת איתך עדיין פה בקריות, בזכות אותו מחבל שהוציא אותי, לא הצבא והמשטרה שמרו עליי, הם כמעט הרגו אותי. זה דיסוננס מאוד גדול, כי בסוף היום אני יושבת פה כי אחד מהמחבלים החליט לרחם עליי. תגידי, אנחנו צריכים לסיים, ברק חירם החליט לירות גז טנק לתוך הבית. שלושה. מכל התחקירים, התחקירים נכון לכרגע, נכון לעכשיו, התחקירים מדברים על זה שאנשים נרצחו, 14 אנשים, את והדס ניצלתם. 6 נרצחו מחילופי הירי ועוד 5 אולי מהמחבלים. אתה יודע, זה נוח לנו להגיד את זה, ואני לא יודעת אם זאת האמת. קשה לדעת. אז זה עדיין, אי אפשר, אני לא בטוח. תשמע, אני יכולה להגיד לך מה אני אומרת. כל ה-20 וכמה חיילים שהיו באירוע הזה, כולל ברק חירם, זה אנשים שבאו מהבית שלהם, וכל מטרתם הייתה שאני ובני הערובה האחרים נשאר בחיים. להגיד לך שהם התנהלו במקצועיות ובגבורה באותו יום, אני לא בטוחה שזו התשובה. ברור, לא ברור. ובסוף זה עלה בחיים של אנשים, בסוף זה חיים של בני אדם. 1.5 שנה אחרי, מה את מרגישה? מה את חושבת? אני מרגישה קשת של רגשות. תשמע, זה שינה אותי מאוד, הייתי בן אדם אחר לחלוטין. קשה לי למצוא את השמחת חיים שהייתה בי פעם. אני עזבתי את כל החיים הקודמים שלי, חוץ מכמובן השגרה עם הילדים, אני עוסקת בהסברה. הסברה צריך להגיד בארץ ובעולם. בעולם, נכון. הפכתי את הסיפור שלי להרצאה ואני מסתובבת גם בארץ וגם בעולם. כי אנשים עדיין לא מבינים מה קרה לנו. אני חושבת שבזה שאני מתעסקת בהסברה, זה גם עוזר לי. נבין, נצליח להבין בעתיד מה קרה? אני לא יודעת. אני לא יודעת. זה כל כך unbelievable עד היום אנשים לא יודעים מה קרה. אבל זה לא פחות מנס בעיניי שאת יושבת איתי כאן. נכון. ואת מאופרת, ואת לבושה, ואת חוזרת לילדים שלך. נכון. ואנחנו יודעים את המחיר הנורא של כמעט 400 נרצחים בנובה, קצת פחות, נכון. וחטופים ונרצחים, והאסון של בארי, ואת כאן. את בקשר עם הדס אגב? בסוג של קשר, הדס במצב לא טוב. לא טוב, אני יכול לתאר לעצמי. עמדתי מול הבית של פסי וראיתי היום, זה כמובן מקום, מגרש קורקר, שטוח, אפשר לתאר, אפילו בדמיון. עד היום אני לא מאמינה שעברתי אירוע כזה, אתה מאמין לי? עד היום אני... לגמרי. מה הלאה בעוד כמה שנים וכך נחתום? אני לא יודעת, מבחינתי, אתה יודע, הכל פתוח בחיים, 7 באוקטובר, אין תוכניות, אני משערת שהחיים יובילו אותי. אני רוצה לומר לך שהאומץ שלך, גם במשא ומתן שניהלתי עם המחבל מול כוחות השב"כ וצה"ל, וגם לשרוד ולספר ולתעד ולהסביר לאנשים, האומץ שלך בעיניי הוא מעורר השראה בצורה בלתי רגילה, ואני מאוד מודה לך שבאת לאולפן. אני מרגיש שאני הרבה יותר... זה מחמם את ליבי גם. אני הרבה יותר נרגש ומרוגש מהשקט הנפשי שלך, שהוא משהו שמעורר השראה בכולנו. תודה אז רבה. יסמין פורת, תודה על השיחה, תודה על המפגש הזה. תודה לך גבי. עד כאן השיחה עם יסמין פורת. אני מקווה שכולנו נדע לצאת מזה ולהמשיך בחיים שלנו במדינה הזאת. מגיע לנו, באמת מגיע לנו. שמרו על עצמכם.